שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגות ריבה בטעמים שונים ועוגת שושנים. בעלי התארח אצלי במטבח, הוא הכין את המילואים, אני הכנתי את הבצק. המילואים שלנו כולם תוצרת בית, אפשר לראות מתכון לריבה בערוץ שלי ביוטיוב. מצרכים לבצק: 5 כוסות קמח מנופה, 6 כפות סוכר לבן או חום, 2 ביצים, 2 כפות גדושות שמרים, כפית מלח, 200 גרם חמאה מומסת ו2 כוסות חלב או מיץ תפוזים. אני מתחילה עם כוס. למילוי, איזה ריבה שאתם אוהבים. מצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט, ביצה להברשה וסומסום לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה את הקמח בקערת המיקסר. מוסיפה את החמאה, את השמרים, את הסוכר, המלח ואת הביצים, ומערבלת במהירות איטית. אני מוסיפה כוס חלב. אני מגבירה את המהירות ומוסיפה את החלב בהדרגה עד לבצק אחיד. בסך הכל הוספתי 1.5 כוס חלב ומערבלת עוד כ5 דקות. אני משמנת קערה. שימו לב כמה הבצק רך וגמיש. אני שמה את הבצק בקערה, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה וחצי. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה את הבצק. אני חותכת את הבצק ל6 חלקים שווים. מכל חלק אני יוצרת כדור ומניחה בצד. אני לוקחת כדור ומרדדת למלבן מאורך בעובי 0.5 סנטימטר. וכאן בעלי השף אברהם יפרח נכנס לפעולה ומורח ריבת תמרים ואגוזים. שימו לב, לא עד הקצוות. הוא מגלגל בעדינות עד סוף הבצק. הוא מהדק בצדדים. מניח על תבנית אפייה עם נייר אפייה.
אני מרדדת כדור בצק למלבן מאורך בעובי 0.5 סנטימטר. הוא מורח את ריבת התמרים עם האגוזים, מגלגל עד סוף הבצק ומהדק בצדדים. הוא מניח על תבנית אפייה עם נייר אפייה. מכסה במגבת ומניח בצד לחצי שעה. אני מרדדת את הבצק למלבן בעובי 0.5 סנטימטר, ובעלי השף אברהם יפרח מורח ריבת תות שדה. מתכון לריבת תות שדה אתם יכולים לראות בערוץ שלי ביוטיוב. הוא מגלגל את הבצק בעדינות עד הסוף, מהדק בצדדים ומניח על תבנית אפייה. הוא חותך פרוסה ושם אותה הפוך בתבנית משומנת מעט. וכך הוא ממלא את כל התבנית ויוצר עוגת שושנים. אנחנו ממשיכים עם ריבת עגבניות. אני מרדדת בצק למלבן מאורך, בעלי מורח ריבת עגבניות, מגלגל את הבצק עד הסוף ומהדק בצדדים. בעלי השף אברהם יפרח, איזה כיף שאתה איתי במטבח. חותך לפרוסות שוות ומניח בתבנית. אני מרדדת בצק למלבן מאורך, בעלי מורח ריבת תפוזים, מפזר מעל מעט סוכר וקינמון, מגלגל את הבצק עד הסוף ומהדק בצדדים, ומניח בתבנית עגולה. הוא מורח ביצה על כל העוגות ומפזר מעל סומסום. מכסה במגבת ומניח בצד לחצי שעה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה עד לצבע זהוב יפה. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. הכנת הסירופ. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית נמוכה. מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון. מערבבת מעט ומבשלת בערך כ10 דקות. עד שהסירופ נהיה סמיך. ומניחה בצד ל10 דקות. אני מורחת סירופ על כל העוגות. תודה מיוחדת לבעלי השף אברהם יפרח. אנחנו צוות לעניין במטבח. בעלי אומר שהוא לא יכול להיות רזה לידי, עם הבישול והאפייה והמתוקים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.